השיר הבא מתרחש בשכונה בנתיבות, בעיר נתיבות. נסעתי לשם במסגרת עבודה שלי להדריך מורות בתוכנה שפיתחנו בשירה ואומנות. והייתה לי שם חוויה מוזרה של זר שפלש לעולם אחר, בנתיבות. בנתיבות חיפשתי מחט למזרק שלי. בבית המרקחת, כמו במערבון, הייתי זר שפלש לפאב המקומי. הרוקח היסס. יש לי רק מזרקים, אין לי מחטים. טוב אמרתי, תן לי מזרק. איך אני יודע? שאל. אמרתי, אינסולין. בגן הציבורי היה חם. השנתות ריצדו בעיניי. שתי נשים יצאו מסופר זול למהדרין. שאלו אם אפשר לעזור. לא, תודה, אמרתי. נהג מונית עצבני טרטר דיזל וידיי רעדו. לא הצלחתי להיפטר מבועת אוויר ונעשה לי הנוזל אחור. בחדר המחשבים מורות בכיסוי ראש ביקשו הדרכה. מסכים כחולים ריצדו בעיניי ולא ידעתי מניין יבוא עזרי. מאים השם, הן אמרו לי, מאים השם.